הבונקר של היטלר. אהרון! חבל הסודטי. אני לא מאמין. צ'רברלין קשר קשרים עם היטלר. נגד נאצי. הבונקר של היטלר. של היטלר. בוא. צ'כוסלובקיה, איזה מקום מעניין. שבעים וחמש. הגרמנים התקרבו לקייב. נחתות. נחתות. נו בוא, אהרון. טוב, אהרון, בוא. צריך למרוח קרם. אהרון, אהרון. תן לי את הספר וניכנס למים, נו. הדריסר ויהיה הלטבי. אני רוצה שנדבר קצת על צ'כוסלובקיה. צ'כוסלובקיה. אוקיי, בסדר, בסדר, בסדר. זהו. נורמל היטלר. יש בו כך הרבה רעש. הולכים הביתה מיד. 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 יש פה יותר מדי רעש. סתיקה על ארון. זהו, הרגתי את כולם. זה לא ייתכן, אתה ממש כמו היטלר. ביי, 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 ביי. מיי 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 מ
הולכים הביתה. בשום פנים ואופן לא, רק הגענו. הבונקר של היטלר. נתחום הפעם. היי. היי. מה זה סכן? ליל סכינים הארוכות. פוץ. פוץ. זה אח שלי. באתי איתו לכאן. סוג של אדום. סוג של? הוא יודע הכל על היטלר. וואלה. מה אתה עושה כאן? מביא לך פרח. נחמד. יונתן! יונתן, אתה בא? אתה יכול ללכת אם אתה רוצה, כאילו אין לו במה לעשות פה. מסתובבת עם השיער על הפנים? שירקה, אפשר לשאול אותך שאלה ממש קשה? שאל אותי! טוב, אז ככה. אהרן. אחלך? מי ניסה למגר את היטלר מי ניסה למגר את היטלר ב-20 ביוני? א', מה הקשר האחרון למגר את היטלר? א', קשר ה-20 ביולי. ב', התקוממות הסטודנטים. ב', התקממות הסטודנטים. ג', הפצצה בבית הבירה. ד', הלדר. והתשובה היא... א', 20 ביוני. לשאלה הבאה, מי ניסה למגר את היטלר ב-20 ביוני? א', מק. ב', הלדר. ג' באוכריץ, היי? הנה אני, בלי שיער על הפנים. שטופנברג. והתשובה היא... באמת יפה לך. דלת שטופנברג. אפשר לגעת לך בציצי? שיר. אין לבר, הטיפה על צ'ך לסלובקיה. אני לא מדברת איתך יותר. מה את אומרת? שיר. זה בוא? כן.
מה אתה עושה? לא כאן, טוב? די, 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 די. מה עם אח שלך? בסדר? אני לא יודע, אפשר את הספר שלי? הלכתי רק לשנייה. מי את? את שיר? ברור שאני שיר. בטוחה? כן, אני בטוחה. אני גם יודעת על הניסיון למגר את היטלר. מבצע ולקירי? ולקירי, ולקירי. למה את צוחקת? Shut up.